אהלן חברים, מה העניינים? מה נשמע? הכל בסדר? לא, נראה לי לאט לאט מתחילים לחזור לעניינים. מקווה, כן? אני פה עם איזה טיפ גיטרה בשבילכם. הטיפ הזה הוא נע סביב אקורד שנקרא אקורד EM. אקורד EM זה אקורד שבעצם זה האקורד של הגיטרה. אם אנחנו ניקח את כל הצלילים של הגיטרה, בגדול זה אקורד שנקרא EM, E מינור. לזה הרבה פעמים שרוצים לנגן, אפשר לעשות ככה וזה נשמע כמו איזה ציד של איזה משהו. אבל לא על זה בדיוק רציתי לדבר איתכם. רציתי לדבר איתכם על איזה טריק שנמצא בגיטרה. זה נקרא צליל עילי. מה הכוונה? בכל גיטרה יש דבר שנקרא פרטים. אלה פרטים. כל אחד מהם זה חצי טון. אם אנחנו סופרים 12 כאלה, במרחק של 12 כאלה, נקראת, יש מרחק שנקרא אוקטבה. האוקטבה הזאת, אם אנחנו ניקח את המיתר, ניקח את האצבעות ונפרוט עליהם, שלא כמו, לא רגיל. ברגיל אנחנו לוקחים את המיתר, לוחצים עליו, פורטים, יוצא צליל. פה מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את האצבע, מניחים אותה במרחק של 12 פרטים על המיתר, ככה. רואים? רק מניחים את זה. בלי ללחוץ. ויוצא הצליל הבא. רואה. עכשיו יש שיר מאוד ידוע של אהוד בנאי שנקרא עבודה שחורה, שיר הזה. זה השיר. עכשיו השיר מתחיל בצלילים מיליים. מה הכוונה? הוא מתחיל ככה השיר הזה. האחים כהאור שבאים מאתיופיה, זה היה הטיפ, צלילים אליהם, התחילו לקמבן את הדברים, לחבר. Oh yeah, see you, תודה שצפיתם.